שתי הסגולות לזכור את הלימוד, שתיים, הגמור שלנו, שבס דף צדיק, מביאה על ציפורת כרמים, שאם אוכלים אותה בצורה מסוימת, זו סגולה לזכור את הלימוד. הגאון רבי שמואל אהרן גודינבר, בא בספרות ורשה, הוא בא לספר, בא למחבר תפארת שמואל על הראש, במאורשו, שזה אנחנו יותר מכירים. הוא מביא את העניין שהרי כתוב, אם בחוקו של זה תלכו שתהו המיילים בתו ואחד העניינים של ההומון זה לחזור עוד ועוד ועוד. ועוד. אז אם לומדים הרבה פעמים, אז הציפורת כרמים הזאת זה הסגולה. אבל יש עוד דבר, ש... יש עוד דבר שללמוד, זה לשנן ולחזור הרבה פעמים, אפילו מאה ואחד פעמים. אם כן, אותה ציפורת כרמים אומר שמואלון קודיניבר, היא, בספר שירו כתוב, ציפורת כרמים, מה היא אומרת? עשא עיני אלוהרים מאין יווה עזרי. מאין, מאין זה בגימטריה מאה ואחד. אז עש עיני אלוהרים היא בורחת גבוה על היא אומרת, מאין יבוא עזרי? מאין, 101, שמשם יבוא עזרי, שבמקום שיאכלו אותי, וזה יהיה הסגולה ללימוד. שהם יקיימו התלמיד החיים את הסגולה השנייה, שילמדו 101 פעמים, מאין, 101 פעמים. משם יבוא עזרי, וככה אני אשאר בחיים. שתי דרכים, כאמור, לזכור את מה שלומדים.